הדס, זיכרונה לברכה, הייתה גיבורה. ודאי גיבורה במותה. אבל, לדידי, לא פחות חשוב, הייתה גיבורה כל חייה הקצרים. אנחנו, בשבועות האחרונים, גם כאלה שמטבע הדברים לא הכרנו את הדס בחיים, שמענו וקראנו הרבה סיפורים. מה שלכם היה ברור כל החיים, לנו, נהיה נהיר בשבועות האחרונים. על החיוך הכובש שלה, שמתי לב שגם על החוברת, עם המדים וצבעי האסווה על הפנים, הם עדיין נהיים אותו חיוך כובש. על האור שהביאה לחיי כולכם כבני משפחה, אבל כל אדם שהיא נגע בו. על ההתנדבות כדרך חיים, על הרצון שלה לתרום לחברה מסביב, לכל מי שזקוק לעזרתה, על הנאמנות האין קץ למדינה, למדינה הזאת. מתוך כל הערכים האלה, מכל החינוך הזה, עשתה את כל המאמצים להתגייס למג"ב, לעשות שירות משמעותי. וכך היא עשתה, שירתה באופן הכי משמעותי, גם לפני הפיגוע הנורא, לפני חודש ימים. אנחנו נמצאים בתקופת שלושת השבועות, בין המצרים, בין 17 בתמוז לתשעה באב. תקופה קשה בעם ישראל, אבל גם תקופה של זיכרון. וכשאנחנו מסתכלים היום על ירושלים שנבנית, על ירושלים הפורחת, לא הופקעה חומת העיר, עומדת חומת העיר. נבנים בתים, הילדים משחקים, הזקנים בדיוק כמו בזכריה, זקנים וזקנות ממלאים את הרחובות של ירושלים. הכל נכון, אבל אסור לשכוח את המחיר. גם לאורך הדורות, גם חיר של הדס לפני חודש ימים, גם חיר של השוטרים הגיבורים ביום שישי האחרון, זה המחיר שכולנו משלמים על מנת שיהודים יחיו ויתפללו בבטחה בירושלים, פני כל הדתות יוכלו לחיות ולגשת ולהתפלל בירושלים. זה המחיר שאנחנו משלמים. המרצחים מחפשים לפגוע, מחפשים להרוס את החיים, אבל אנחנו לא כמוהם. אנחנו נענה באותו זיכרון שהוביל את העם שלנו אלפי שנים, הרבה יותר מכל סיפורי המרצחים שקמו עלינו בכל דור ודור. אנחנו נמשיך בדרך שלנו לבנות, לחיות ולגדל את הילדים על מנת שיחיו, אבל לתת להם גם את חינוך, אותו חינוך לערכים שמוביל את הצעירים והצעירות להתנדב, להתגייס, להגן על המדינה הזאת. דוד, גאולה, כל המשפחה. לא רק כי במגילת איכה יורדת דמעה מעין, לכולנו ירדו הרבה דמעות בחודש האחרון על הבחורה שלא הכרנו. מי ייתן שהאהבה שקיבלתם, אתה אמרת לי עוד במהלך השיבה, שלא ציפית אפילו לכזאת כמות של אהבה, לכזאת כמות של חום. מי ייתן שהאהבה הזאת תחזיק אתכם? מי ייתן שהאהבה הזאת תבוא בין כולנו ביום-יום, שלא נצפה לקורבנות, שגם ביום-יום נדע לא רק להתווכח ולריב, אלא גם לעטוף אחד את השנייה וכל אחד את כל אחד בהרבה מאוד אהבה. מי ייתן שבזכות הדס ועד דוד וגאולה אנחנו נצא מן הימים הקשים האלה בין המצרים לאותה אהבת חינם שחסרה לנו לפני 2000 שנה. יהי זכרה ברוך. לפני כחודש ימים הצטרפת לגדוד הדממה המפואר של משמר הגבול. בגדוד מפקדים ולוחמים, נשים לצד גברים אשר חרפו נשם למען מולדתנו והבטיחו בכך את עתידנו בארץ זו.
חודש ימים מאז אותו ליל שישי בו תקף אותך מאחור בן עבלה. היום אוכל לספר כי במשך מספר שניות ניסית להיאבק בו כפי שמצופה מלוחמנו. על אף ההפתעה והפגיעה הראשונית הקשה, ניסית לשלוף את נשקך האישי ולהדוף אותו ממך. לדאבון כולנו, הפציעה הראשונית הייתה קשה ולא יכולת לה. משימתך באותו יום שישי הייתה להגן על רקמת החיים בעיר ירושלים ולאפשר לבאים בשערי היהודים, הנוצרים, המוסלמים, את הפולחן הדתי. למשימה זו יצאו גם שוטרי הר הבית ביום שישי האחרון, רב סמל מתקדם קמיל שנן ורב סמל מתקדם מייל סיטאוי, זכרם לברכה. הם כמוך יצאו למשימה שגרתית, אך לא שבו ממנה. אנו עדים לכך כי שוטרי משטרת ישראל ולוחמי משמר הגבול הפכו למגן האנושי של תושבי ישראל בגבורה ובנחישות. כמפקד משמר הגבול אבקש לומר לך הדס היקרה, כי במעשה גבורתך הצטרפת לרשימה מפוארת של לוחמים ולוחמות אשר לאורך הדורות הגנו בגופם ממש על בירתנו הנצחית ירושלים, והם אלו שמאפשרים לכולנו את ריבונותנו ועצמאותנו בארץ הזו. נפילתך בקרב הפכה אותך בעל כורכך מהדס של משפחת מלכה להדס של כל עם ישראל. הפכת סמל לגבורה ונחישות, הפכת סמל לנשיות ועוצמתית, לפמיניזם ולמימוש עצמי. הפכת סמל לשילוב בין לוחמה לאהבת האדם. הפכת דוגמה ומופת לרבבות בני ובנות נוער אשר רואים בך מודל לחיקוי. נשבנו כולנו בקסם חיוכך הכובש ובחדוות נעורייך. במהלך החודש האחרון נחשפנו למקור ממנו ינקת ערכים אלו, משפחתך הענפה והמיוחדת כל כך. גדלת בבית יהודי ציוני לתפארת. הורים, אחים ואחיות, דודים ודודות והסבתא, שמהווים מקור של אור ותקווה לעם כולו. למדנו מכם שיעור שלא ישכח על צניעות, על אמונה בטוב, על אחדות וחוסן, שגם מול תהומות של צער ויגון, כוח החיים גובר. אצטט מדבריו של יצחק טבנקין: קבר בחיי, בחיי ישראל, אינו תמיד סימן לחולשה. מקבר דוד, מקבר רחל, מקברים רבים אחרים, שאבנו ציווי לחיים. ברוח דבריו אומר כי משמר הגבול כולו מרכין ראש, אך לא תיפול רוחו. נמשיך ללוות ולתמוך בכם לעד, מקווה אני שבכך יהיה מזור ומקור לנחמה. הדס, ככל שהימים עוברים, הגעגוע לא מרפא. ידענו תמיד שהדס אהבה בכל נימי נפשה את ארצנו ומדינתנו, כשעמדה על כך שהיא תיתן את תרומתה המעשית למדינה בשירותה כלוחמת במג"ב. הערכים אשר דבקת בהם יהיו מודל לחיקוי לכלל ישראל. אנו מקווים שהיום כל עם ישראל יודע על כך. נצטרך ללמוד לחיות עם הזיכרון מהילדה היפה והאצילית והגיבורה שלנו. הדס ביתי היקרה, נזכור אותך לעד, תהיה נשמתך צרורה בצרור החיים. אני קורא מכאן לבית העלמין הצבאי באשדוד, לשכננו הערבים, לאנשי הרוח, אנשי החינוך ואנשי הדת, הפסיקו לחנך ולהסיד לשנאת טרור ולקדושת המוות, ותחנכו לאהבת האדם, קדושת החיים והשלום. אני שולח מכאן גם ניחומי משפחת שנן וסיטאוי על מות בניהם, מן השמיים ינוחמו. עושה שלום במרומיו וברחמיו יעשה שלום עלינו ועל כל עמו ישראל, ואמרו אמן.